כן. טוב, בבקשה. ערב טוב, נשים יקרות. בסייעת הדשמיים, בואו נברך בעזרת השם, שיתגלה משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. אמן. אליהו נביא, אליהו תשבי, אליהו גלדי. במהרה ונמשך בדוד, אליהו נביא זכור לטוב. אמן. נשים יקרות, השבת הזאת זה פרשת וירא בסייעת הדשמיים, בשביל לקבל דבר תורה בעזרת השם, תיכנסו לרבנית איריס דאט קאם. או לתורהanytime.com בעזרת השם, ויש שם את כל פרשיות השבוע, רוב פרשיות השבוע, דרך הפרדס בעזרת השם, ויהיה לכם דבר תורה בסייעת הדשמיה בקידוש של, יום, של ערב שבת. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אנחנו ממשיכות היום את תומר דבורה, ועד עכשיו התייחסנו לנושא אבון. תומר דבורה של רבי משה קור דובר אותו, צורתו תגן עלינו, והיום זה ערב ההזכרה, נשים יקרות, של מתתיהו, כהן גדול מהחשמונאים, אז יש לנו זכות להעביר שיעור עכשיו בעזרת השם. שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו ואת כל עם ישראל בעזרת השם לישועות במהרה בימינו, אמן. יחזק את כל ידי חיילי ישראל בסייעתא דשמיא, ויציל אותנו ואת כל עם ישראל וכל העולם בארץ ישראל מכל האויבים והצרים עלינו שקמים עלינו, שהקדוש ברוך הוא ישים אותם עפר ואפר תחת רגלינו בעזרת השם. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, עד עכשיו כשדיברנו על נושא אבון זה היה קצת מאוד קשה, מאחר ונשים יקרות עברנו על מלכות ועל מה מקבלים מלכות, עברנו על מיטה בידי שמיים, עברנו על כרת וערירי, ועברנו על ארבע מיטות בית דין, סקילה, שריפה, הרג וחנק, נשים יקרות. אני רוצה לומר לכם עכשיו, בשיעור האחרון כשעזבנו, בנות כולם אליי, בשיעור האחרון כשעזבנו, נשים יקרות, היה לנו קצת, עזבנו אחרי קרת וערירי, זה לא היה פשוט לצאת מהשיעור. ואני רוצה לומר לכם שאותו דבר קרה לעם ישראל. אחרי פרשת כי תבוא, אחרי ששמעו את הכללות בפרשת כי תבוא, הוריקו פניהם של עם ישראל, אמרו מי יכול לעמוד בזה? כללות בפרשת כי תבוא, ולא עלינו כללות בפרשת בחוקותיי, 48 כאן, ו-49 כאן, ו-98 בפרשת כי תבוא, איך עומדים בזה? אז רש"י, בפרשת ניצבים, כתוב, אתם ניצבים כולכם לפני אלוקיכם, השם אלוקיכם. ורש"י אומר על זה, נשים יקרות, וזה הלשון שלו, ומצוטט במדרש תנחומה. למה נשמחה פרשת אתם ניצבים לקללות? לפי ששמעו ישראל 100 קללות חסר 2, חוץ ממתת שבתורת כהנים, פרשת בחוקותיי בחומש ויקרא, הוריקו פניהם, נבהלו. כי ראיתם, זה דברים מאוד חמורים, אנחנו עברנו פה על כל העונשים, לא עלינו, שאדם מקבל, זה לא עונש מאת השם באמת, זה עונש שאנחנו יצרנו לעצמנו, כשאנחנו לא עלינו עוברים על עבירה ולא עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו יוצרים מלאך משחית, והמלאך הזה הוא זה שמכה בנו לא עלינו. אז עכשיו מה קורה? אז משה רבינו היה צריך להרגיע את עם ישראל, אמר להם, אמרו מי יוכל לעמוד באלו? מי יכול לעמוד בכל הברכות האלה במרכאות? התחיל משה לפייסם, אתם ניצבים היום, הרבה הכעסתם למקום ולא עשה אתכם כליה, והרי אתם קיימים עכשיו. זאת אומרת, אומר משה רבינו לעם ישראל, נכון, הקדוש ברוך הוא אומר שאם אנחנו לא שומעים בקולו ועושים א', ב', ג', נקבל ד', ה', ו', אבל הוא אומר, תראו, אתם ניצבים כולכם לפני השם אלוקיכם, כולכם נמצאים פה היום. והרי כמה פעמים לא עלינו לא שמענו לקדוש ברוך הוא, וכמה פעמים הכעסנו את הקדוש ברוך הוא, ובכל זאת הקדוש ברוך הוא מחל לנו. בכל זאת סלח לנו. מה אמר למשה רבינו? סלחתי כדבריך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שהוא אל קנה, והוא מקנה לשם שלו הקדוש ברוך הוא, בכל זאת סלח לנו. לכן נשים יקרות, אין דבר שעומד בפני התשובה. זאת אומרת שגם אם חלילה וחס עברנו על כל הרשימות שעברנו להם דרך משנה תורה לרמב"ם ודרך המשנה, כל מה שעברנו על כל העבירות לא עלינו, גם אם עברנו, אומר הקדוש ברוך הוא, אם תעשו תשובה אני מוחל לכם. אבל תשובה אמיתית, תשובה מהלב, תשובה שבאמת מתכוונים לבצע אותה, אנשים יקרות, כתוב 7 פעמים מפה צדיק וקם. זאת אומרת שגם אם עדנו עוד פעם, מה עושה היצר הרע ברגע שקיבלנו על עצמנו לעשות תשובה? הולך היצר על הקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, תביא לי לנסות אותה, תנביא לי לנסות אותה ותראה איך תיפול עוד הפעם. אבל תזכרו, אומר שלמה המלך, זה 7 פעמים מפה צדיק וקם. זאת אומרת שגם אם ניסו אותנו והשתדלנו לעמוד ובכל זאת מעדנו,
נשים יקרות, אנחנו עוד פעם נרים את עצמנו מהמקום שהיינו. כי כגודל המידע, ככה גודל העלייה, נשים יקרות. למקום שאדם יורד, אדם ירד לא עלינו לממתת שערי תומה, יכול לעלות בבת אחת לממתת שערי קדושה. כמו שעשו עם ישראל שיצאו ממצרים. ביום ה-50 קיבלו תורה, כי כל יום שיצאו ממצרים היה כנגד שער תומה. וכנגד זה נכנסו לשער קדושה, כל יום התנקו והתמרקו, ככה זה עם ישראל. זאת אומרת, גם אם חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת שגם אם מעדנו בלשון הרע, עוד הפעם נזכיר לעצמנו, עוד הפעם נחזק את עצמנו, לא ניפול בזה, עוד הפעם. ראי, אנחנו רואים קבוצה שמדברים דברים לא לעניין, נצא מהקבוצה הזאת. כתוב הוכיח תוכיח, אם אנחנו רואים שאי אפשר להוכיח, פשוט לצאת מהקבוצה, נשים יקרות. לכן נשים יקרות, לא, חס וחלילה שלא ניפול ברוחנו. עכשיו, מה זה, איזה סליחה אנחנו, תסתכלו, אנחנו בתחילת 18-30 יום מבקשים מהקדוש ברוך הוא, סלח לנו אבינו כי חטאנו, חול לנו מכינו כי פשענו, כי כל טוב וסלח אתה, ברוך אתה השם המרבה לסלוח. תסתכל, המרבה לסלוח. זאת אומרת, אנחנו מבקשים סלח לנו, מחל לנו, נשים יקרות, כי אתה כל טוב וסלח, נשים יקרות, ואז אנחנו מבקשים המרבה לסלוח. אנחנו עכשיו נבין את המונחים, מה זה מכילה, סליחה וכפרה בסייעתא דשמיא. מה ההבדל ביניהם? מתי מבקשים מכילה, מתי סליחה, מתי כפרה כלפי הקדוש ברוך הוא, ואז נדבר גם כלפי אחד כלפי השני. אני רוצה להזכיר לכם שבמוסף של ראש חודש, במוסף, באמצע המוסף, לפני שאנחנו אומרות ברוך אתה השם מקדש ישראל בראשי חודשים, אנחנו במוסף של ראש חודש אומרות כך, אלוקינו ואלוקי אבותינו חדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, לששון ולשמחה, לישועה ולנחמה, לפרנסה ולכלכלה, לחיים טובים ולשלום. ואז אנחנו אומרות, אנחנו לסליחת חטא, למחילת חטא ולסליחת עוון ולכפרת פשע. אתם שמים לב? מחילה, סליחה וכפרה, נשים יקרות. אנחנו אומרות לקדוש ברוך הוא, ושיהיה ראש, יהיה ראש חודש הזה סוף וקץ את כל צרותינו, בסייעתא דשמיא עכשיו שיהיה קץ לכל צרותינו. אמן. תחילה וראש לפדיון נפשנו. אמן. כי בעמך ישראל מכל האומות בחרת, וחוקי ראשי חודשים להם קבעת, ואז אנחנו אומרות ברוך אתה השם מקדש ישראל בראשי חודשים, ומכוונות בשם של הקדוש ברוך הוא לאותו חודש. זה בדיוק הברכה הזאת, תשימו לב עכשיו, כשאנחנו מדברות את זה, אתם תשימו לב כשאתם אומרות את המוסף של ראש חודש. אנחנו אומרים מחילת חטא, סליחת עוון וכפרת פשע. מחילה, מי שיוכל לסגור את הדלת שם? שם, כאילו שמדברים, שהגברים לא נשמע, כן. יתרה על כן, נשים יקרות, בואו נלך לתפילת יום הכיפורים. בתפילת יום הכיפורים כתוב, סלח לנו, מחל לנו, כפר לנו. נכון? אבל אם זה שימו לב, בתפילת 18 לא כתוב כפרה. כתוב רק סלח לנו, מחל לנו. המרבה לסלוח. לא מצוין כפרה. בתפילה של ראש חודש יש כפרה. כפרת פשע. ביום הכיפורים מצוין. סלח לנו, מחל לנו וכפר לנו. אז למה? אז בואו נתחיל לעבור. קודם כל, מה זה חטא? אנחנו עכשיו באופן עקרוני מדברים בגדול על מה זה חטא. חטא, נשים יקרות, זה דבר שהוא לא טוב, שאנחנו לא עושים, שמחייב אנישה שלא עושים, לא עושים לרצונו של הקדוש ברוך הוא. למה? כי כל מה שרוצה הקדוש ברוך הוא זה אמת, וכל מה שהוא לא רוצה זה השקר. זאת אומרת, אם הוא אמר לנו מצוות עשה, אנחנו חייבות לקיים אותם. כמו שאנחנו רואים את עם ישראל בסוכות, איך הם הולכים, כל עם ישראל הולך עם ארבע מינים, עם לולב, אתרוג, ערבה, והדס נשים יקרות. הם מכבדים את הקדוש ברוך הוא בלי להבין בדיוק מה עוד למה עושים את זה. אבל כולם נשים יקרות. יתרה על כן, אנחנו רואים איך עם ישראל מקיים את השבת, נשים יקרות. אפילו שהיום יבוא אליך אדם יאמר לך מה זה נקרא להדליק את המתק בחשמל, כי היום זה לא כמו פעם להדליק אור. ואף על פי כן עם ישראל מקיימים את השבת, נשים יקרות. אנחנו רואות, נשים יקרות, שהעונש, לא רק שהחטא לא רק מחייב עונש, למה מחייב עונש? כי אנחנו שללנו קדושה פנימית. מה זאת אומרת שלילת קדושה פנימית? כי כל מצווה שיש לנו, אנחנו בעצם מעלים את העולם הגשמי לעולם רוחני. ובזה אנחנו מעלים את כל העולמות. כי יש את ערות הדיל תת, יש את ערות הדיל אלה. אם התעוררנו כאן, אנחנו מעוררים את כל העולמות. ולמה באנו לכאן? כדי לחזור.
בכדי לכפר על האבון של האדם הראשון, נשים יקרות, אדם וחווה. כל המטרה שלנו, אבל לא עלינו, אנחנו עוד מוסיפים על זה. כל המטרה שלנו, נשים יקרות, אני חושבת שצריך לסגור פה את הדלת, אז כולנו נהיה מרוכזים. כל הכפרה שלנו, נשים יקרות, כל המטרה שלנו זה בעצם לכפר על האבון של האדם הראשון, אדם וחווה, ובחזרה להחזיר את העולם הגשמי הזה למקום שהוא היה לפני החטא. לכן אנחנו בעצם, כשאנחנו לא עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, זה שלילת קדושה פנימית. אבל דבר נוסף, זה פגיעה במלכות שמיים וחוקיה. למה? כי הקדוש ברוך הוא הביא לנו את התורה, אנשים יקרות, ובתורה יש לנו בעצם את המתכון איך להתנהג על מנת שאנחנו נהיה מאושרים בעולם הזה. להיות מאושרים, מה זה נקרא להיות מאושר? מה זה נקרא להיות בריא? כשאדם בריא הוא מאושר, כשאדם רואה את הצאצאים שלו מתחתנים בשעה טובה ומביאים ילדים בסייעת הדשמיה, אז הוא מאושר, נשים יקרות. לכן... טוב, תחכה רגע. לכן, נשים יקרות, בסייעת הדשמיה, בכדי להגיע לאושר הזה ולבריאות, נשים יקרות, אנחנו צריכים, נשים יקרות, למלא את רצונו של הקדוש ברוך הוא. ברגע שלא מילינו ולא קיימנו את החוקים, אנחנו פגענו במלכות שמיים וחוקיה. שאל אותי מישהו שבוע, למה צריך לקיים מצוות השם יתברך? למה צריך לקיים את זה? אז נשים יקרות, שאנחנו קונים מכונת כביסה, או קונים מקרר, או קונים כל דבר אחר בבית, נשים יקרות, כל מכשיר שאנחנו קונים, אנחנו מקבלים חוברת שמסבירה, חוברת הוראות שמסבירה איך להשתמש בו. אני רוצה לשאול אתכם, מישהי לא תסתכל ותעשה כדעת מה שעולה בראשה להשתמש בתוך במכשיר, אף אחד לא תעשה, ולמה לא? כי זה עולה כסף, ואם אנחנו לא נשתמש בזה נכון, אז אנחנו בעצם נקלקל את המכשיר, צריך לשלם את זה שוב פעם כסף. לכן הגיוני שאנחנו נסתכל בחוברת הוראות ונשתמש בחוברת על מנת להפעיל את המכשיר. אבל הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והוא גם נתן לנו חוברת הוראות, והחוברת הוראות זה התורה. הוא אמר לנו איך אנחנו נשמור על העולם הזה על מנת שימשיך להתקיים ולא יגיע לתוהו ובוהו, כי תראו, אנחנו קרובים מאוד לתוהו ובוהו. אנחנו כל סדום, כל דור סדום ועמורה נמצא פה, כל דור הפלגה של שחצנות וגאווה נמצא פה, נשים יקרות, דור אנוש עובדי עבודה זרה נמצא פה, כי עבודה זרה של היום זה כסף וזנות, כבר נמצא פה, נשים יקרות. אנחנו רואים שכל הדורות נמצאים כאן, נשים יקרות, הכל נמצא כבר כאן. אבל לא היינו מגיעים לזה אם היינו הולכים אחרי דבריו של הקדוש ברוך הוא, היינו מקיימים את מה שדורש הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, עם ישראל מקיימים תרי"ג מצוות דאורייתא ושבע מצוות דרבנן, וכל אומות העולם מקיימים שבע מצוות דנוח. אז כל העולם היה נמצא בשלום, אנשים היו זוכים לחיות חיים ארוכים וטובים, בריאים, בגרות, כי מתי אנחנו חולים? אנחנו חולים כשיש פגם בנפש. כשאנחנו לא מקיימים משהו והפגם נוגע בנפש, אז אנחנו חולים, לא עלינו. עברנו על כרת, ואתם זוכרים שאמרנו שיש שלושה סוגים של כרת. יש כרת של גוף, כרת של נפש, וכרת של שניהם ביחד. אז אתם זוכרים שדיברנו על זה שגם אנשים צדיקים, אומר שלמה המלך, שגם אדם צדיק שנמצא פה בעולם הזה יעשה טוב ולא יחטא. אין כזה דבר שיעשה טוב ולא יחטא, אנשים יקרות. לכן כולנו בני אדם, וגם על זה, על דבר אפילו שאדם הוא צדיק לחלוטין, פגם בדם או בחלב, נשים יקרות, יכול לו עלינו להגיע לדין קרת של קיצור ימים. ודיברנו על מה זה דין קרת, לכן נשים יקרות, המטרה היא לתקן את זה, ואיך אנחנו מתקנים את זה? אז אחת הדרכים זה בעצם לבקש מחילה, סליחה וכפרה, קוראים תשובה, תפילה וצדקה, מעבירים את תורה הגזרה. איך עושים את זה, נשים יקרות? אז קודם, מה ההבדל בין סליחה, מחילה וכפרה? עכשיו, סליחה זה דבר מאוד סובייקטיבי, כי סליחה, זאת אומרת, מאוד אישי, אישי. דבר מאוד אישי, סובייקטיבי, הכוונה אישי. מה זאת אומרת? כשאדם נפגע, נפגעו הרגשות שלו, אז צריך לבקש ממנו סליחה, נשים יקרות. כשהקדוש ברוך הוא נפגע, מה אנחנו עושים? אומר משה רבינו, הקדוש ברוך הוא תסלח לנו. אנחנו רואים פרשת נשים יקרות. פרשת כי תישא מדבר על חטא העגל, נשים יקרות. אנחנו רואים נשים יקרות שמשה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא שיסלח לעם ישראל. כי אתה טוב וסלח, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא בסופו של דבר מוכל וסולח ואומר סלחתי כדבריך.
זאת אומרת, סליחה זה פגיעה בכבודו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לבקש סליחה כשפגענו בכבוד של הקדוש ברוך הוא. למה? הקדוש ברוך הוא מלך, הקדוש ברוך הוא אבינו שבשמיים. לכן אנחנו אומרים, סלח לנו אבינו, הוא אבא שלנו. וכשאנחנו פוגעים בכבוד של אבא, אנחנו צריכים לבקש סליחה מאבא. ואבא יכול לסלוח, ואז הכבוד שלו נמחל. אבל אם חלילה וחס פוגעים בכבודו של מלך, גם אם הוא מוחל, הכבוד שלו לא נמחל. כי מלך הכבוד שלו לא נמחל. אבל אבא כן. אז אנחנו סלח לנו אבינו, נשים יקרות. סלח לנו אבינו, כי תמחל לנו הקדוש ברוך הוא, תסלח לנו הקדוש ברוך הוא, כי פגענו בכבודך. זאת אומרת, אנחנו בעצם בסליחה מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שהבורא עצמו ימחה לנו ויסלח לנו על, על פגם שפגענו בו. ולמה? כי אתם זוכרים שהתחלנו תומר דבורה, מה כתוב? התחלנו בתומר דבורה ואמרנו במסכת ראש השנה, כתוב במסכת ראש השנה, עמוד י"ז, כתוב כך, אני השם לפני שחטא האדם, אני השם לאחר שחטא האדם. אמן. אני השם לפני שחטא האדם, אני השם לאחר שחטא האדם. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוך החטא. הוא נמצא איתנו, הרי בצלם אלוקים ברא את האדם. מרגע שנולדנו, הוא כבר נמצא איתנו. זה החלק של הקדוש ברוך הוא, זה החלק הרוחני. מה זה איש? איך אנחנו נבראנו? אנחנו נקראים, אנחנו אישה ואיש נקרא איש. אבל ממה אנחנו נבראנו? א' זה ארץ, י' זה ים, ושין זה שמיים. זאת אומרת שהאדם נברא משלושה חלקים, ארץ וים ושמיים. שמיים זה הקדוש ברוך הוא, החלק שנתן הקדוש ברוך הוא. ארץ וים, איך ברא הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון? לקח אפר מכל ארבע קצוות העולם, לקח אפר בשביל הראש מבית המקדש, לקח מים בעד יעלה מן הארץ, לקח מים ועשה עיסה של חלה, כמו שאנחנו עושים עיסה לחלה. כי למה? האדם הראשון עכשיו חלתו של עולם. לכן נשים יקרות, ארץ וים, נשים יקרות, הכוונה היא לאפר ולמים, ושמיים הכוונה היא לחלק האלוקי, לנשמה הקדושה שנתן הקדוש ברוך הוא. עכשיו נשים יקרות, אני רוצה לומר לכם משהו. כתוב במסכת חגיגה דף י"ב, עמוד א', כתוב שם נשים יקרות, שבתחילה העולם התרחב והתרחב, בששת ימי בראשית העולם התרחב והתרחב והתרחב, ולא הפסיק להתרחב, רצה עוד, תאווה. מפה מגיעה תאווה לאדם, תאווה וגאווה מגיעה מפה, התרחב והתרחב, עד שהקדוש ברוך הוא אמר, אני כל שדי, אני שאמרתי לעולם די. אומר על זה רש"י, בפרק ב', פסוק ב', אומר רש"י, שהעולם היה לו מנוחה בשבת, רק בשבת. פתאום היה מנוחה לעולם. שישה ימים ראשונים שברא הקדוש ברוך הוא את העולם, לא הייתה מנוחה לעולם, כי כל הזמן התרחב, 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 המשיך להתרחב. רק בשבת, כשאמר הקדוש ברוך הוא לפני שבת לעולם, די, בשם כל שדי, אז העולם הפסיק להתרחב, והיה מנוחה לעולם. לכן נשים יקרות, מידת הגאווה מגיעה מכל זה. למה אנחנו אומרים אנחנו אפר? כי אנחנו באמת נוצרנו מהאפר. הגוף הוא אפר, לכן אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יזכור שנוצרנו מהאפר, גם בסליחות וגם בראש השנה וגם ביום הכיפורים, ביקשנו מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יזכור שמהאפר נוצרנו, ולכן תמחה לנו. למה? כי אנחנו יודעים שהארץ וים ימשיכו להתרחב, בשישה ימים ראשונים של בראשית, ימשיכו להתרחב, לכן לנו יש את התכונה הזאת של לחפש כבוד, נשים יקרות בתאווה, מלשון התרחבות הזאת שהייתה מבראשית. תדעו לכם, כל מה שקורה היום, הכל כבר היה לו סימן מבראשית. משיח כבר מבראשית היה לזה סימן. כי בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ את התוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. זה משיח, רוחו של משיח. זאת אומרת שכבר הסימנים היו מלכתחילה, מבראשית כבר הכל היה קיים. אז איך אנחנו מגיעים לחטא? אנחנו מגיעים דרך זה, נשים יקרות, שאנחנו, יש לנו מידת הגאווה, הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את אדם מן העולם. הגאווה היא השורש, היא אף טיפוס של שורש של כל המידות הלא טובות. הענווה היא השורש של כל המידות הטובות. זאת אומרת שמי שענב לא יקפיד על כבודו. מי שענב יהיה צנוע. מי שענב יהיה ביישן. מי שגאוותן יהיה גס רוח וחוצפן. אתם יודעים שגסות רוח זה לגיהנום, וביישנות זה לגן עדן, נשים יקרות. אין כזה חצי חצי, הוא צריך לעבוד על עצמו, על מנת שהוא יהיה בעל מידת הענווה, נשים יקרות.
אז אני, אנחנו נחזור בחזרה לסליחה. אז הסליחה זה בעצם משהו אישי, כשאני נפגעתי ברגשות שלי, ואז יש מקום לבקש סליחה. זאת אומרת, אם אני רואה שמישהו עשה משהו רע, או משהו שהוא כנגד התורה לפניי, ועדיין לא פגע בי אישית, אין שום סיבה שהוא יבקש ממני אישית סליחה. מאחר וזה לא פגיעה אישית בי. מה זה מכילה? מכילה זה בעצם, מכילה זה מושג משפטי מדיני ממונות. זה מכילה. מכילה זה מושג משפטי מדיני ממונות. זאת אומרת, אם שניים, אם מישהו חייב למישהו כסף והלכו לבית דין, יכול אותו אחד שחייבים לו את הכסף למחול על כבודו ולהגיד, טוב, אני מבטר, לדוגמה, על הסכום כסף זה וזה. זה מכילה. מכילה זה מונח משפטי של דיני ממונות. זאת אומרת, מכילה זה דבר אובייקטיבי, זה דבר שפוגעים בעיקרון הצדק של התורה. קדוש ברוך הוא אומר, לא תגנוב, זה עיקרון הצדק של התורה. הקדוש ברוך הוא אומר, אדם שמלווה צריך להחזיר את ההלוואה לפני שהוא נותן צדקה. לא להישאר בעל חובות, אלא קודם לתת את החוב שיש לך ואחר כך תיתן צדקה. זה נשים יקרות, עיקרון הצדק של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שמכילה נוגע לפגיעה בטוב ובצדק. ואז מבקשים מכילה מהקדוש ברוך הוא, כשעברנו על מצוות עשה, נשים יקרות מבקשים מכילה מהקדוש ברוך הוא. הסליחה ומכילה יש להם נגיעה, נשים יקרות, ביחסי אנוש. זאת אומרת, בין אדם לחברו. אני צריך לבקש לדוגמה, יוסף הצדיק, נשים יקרות. אנחנו רואים שיוסף הצדיק אומר מהמלואז, לא אמר לאחים שלו, מחול לכם, מחול לכם, מחול לכם. ובעקבות זה שלא אמר להם מחול להם, עד היום אנחנו סוחבים את מכירת יוסף. בעקבות זה שלא אמר להם מחול להם. זאת אומרת שמכילה זה דבר מאוד חשוב. אנחנו עוד מעט ניגע בזה, בספר אורך מישור אני אגע בזה יותר, כי אני רוצה לתת את התמונה. עד היום אנחנו ננשים על זה. עד היום, עד היום בכל עונש שיש, יש בתוכו גם את מכירת יוסף, יש בתוכו את חטא העגל, עד היום, נשים יקרות. לכן המכילה היא מאוד חשובה. אבל מה זה כפרה? מה זה כפרה? אז כפרה, נשים יקרות, היא כבר לא שייכת ליחסי אנוש. כפרה שייכת אך ורק לקדוש ברוך הוא. כי כפרה זה נקרא להיטהר מהחטא שנדבק בנו. מדבר לא טוב שעשינו, כי ברגע שלא עשינו לבריאות רצונו של הקדוש ברוך הוא, אז נוצרת קליפה שנמצאת על הנפש. אנחנו, לדוגמה, אדם שחוטא בלשון הרע, נוצרת לו קליפה של צרת על הנפש, לא עלינו. השם ישמו, לא רואים אותה בעין, היא שם, אי אפשר להוריד אותה. היא נמצאת שם, למה? כי לשון הרע זה אחד מהעוונות שמאוד קשה לחפר עליהם. כי צריך ללכת לכל האנשים שדיברנו ואמרנו על פלוני בן פלוני משהו, ללכת לכולם ולהגיד להם. עכשיו, זה לא רק הם, כי הם בטח אמרו לעוד בן אדם. זאת אומרת, מפה זה ירד לכל כך הרבה אנשים. מספרים על אדם שרצה לשאול את הבעל הרע ושאל אותו, תאמר לי בבקשה, למה העונש הוא כל כך חמור על לשון הרע? אמר לו, בוא אני אסביר לך, תביא לי כרית מלאה נוצות. הביא לו כרית, עלה איתו לגג. אמר לו, עכשיו תקרא את הכרית, קרא את הכרית, לקח הרב מהברר, ושם ליד הכרית, כל הנוצות עפו לכל עבר, מעל הגגות, בכל מיני מקומות. אמר לו, עכשיו תלך ותאסוף את זה. אמר לו, מה הרב, נו באמת, איך אני אאסוף את זה? אני יודע איפה זה עף בדיוק? אמר לו, זה לשון הרע. אין שליטה בזה, מרגע שזה יצא מהפה, אין יותר שליטה בזה. מרגע שזה התחיל לרוץ, אין שליטה. כמעט ואי אפשר לעשות את זה, כמעט ואי אפשר, צריך ללכת ברמקול בכל העולם ולצעוק לכולם. אני אתן לכם דוגמה, אני אתן לכם דוגמה, איך מגיע לשון הרע. יום אחד אני מקבלת טלפון מהארץ, ומישהי מתקשרת אליי מהארץ ואומרת לי, את יודעת, אני שמעתי שזאת וזאת עושה ככה וככה. את לא אחד שמעת זאת וזאת עושה ככה וככה. היא בכלל גרה פה בארצות הברית, איך זה הגיע? היא בארץ, איך זה הגיע אלייך בכלל? אתם מבינים מה עושה לשון הרע? לכן, שאלו לנחש, מדוע אתה, כן, מדוע אתה בנשיכה שלך הורג בן אדם? אמר להם, אל תשאלו אותי, תשאלו את האדם בלשון הרע שלו. אני נכון נותן נשיכה בעקב, אבל תראו מה עושה האדם בפה שלו, אדם זה מגיע. אז נשים יקרות, תדעו לכם, אין שליטה בזה. לשון הרע מגיע למרחקים, ואת זה אי אפשר נשים יקרות לתקן. למה? כי לשון הרע עוד הפעם, שקולה כנגד שלוש עבירות, עבודה זרה נשים יקרות, גילוי עריות ושפיכות דמים שעליהן נאמר יהרג ובל יעבור. עד כדי כך.
אז אנחנו מסתכלים על כפרה, כפרה שייכת רק לקדוש ברוך הוא. לכן ביום הכיפורים אנחנו מבקשים כפרת פשע. בראש חודש, שזה תחילה של חודש, מבקשים כפרת פשע. יום הכיפורים כפר לנו. למה? כי זה כמו טבילה במקווה. כפרה זה הקדוש ברוך הוא מוריד את הקליפה מעל הנפש. מוציא אותה, בדיוק. מחטא אותנו, מוציא את הקליפה. זה נקרא נס. נכון. זה נס, זה מעל הטבע. תסתכלו, כפרה שייכת רק לקדוש ברוך הוא. הכפרה היא רפואה, החלמת החוטא. למה? כי הקליפה שנמצאת על הנפש בעקבות המעשה שלא לרצונו של הקדוש ברוך הוא, מוריד אותה הקדוש ברוך הוא. זה רק נס. כי אנחנו רק בשר ודם, נשים יקרות. הוא מוריד אותה, לכן היא החלמת החוטא. זהו בעצם, זה מעל הטבע, נשים יקרות. לכן כתוב במסכת יומא, נשים יקרות, אבונות נעשים כשגגות ואבונות נעשים כזכויות. זה אמר את זה ריש לקיש, זכותו תגן עלינו. שואלים איך זה יכול להיות או כשגגות או כזכויות. מה זאת אומרת שגגה? שגגה זאת אומרת שזה הפך להיות חטא. זה בטעות, זה לא בכוונה, לא התכוונו לעשות את זה. זכויות זאת אומרת שעשינו מלאך טוב. איך יכול להיות? אומרת הגמרא, שגגות זה מיראה וכזכויות מאהבה. אדם שחוזר לקדוש ברוך הוא מיראת שמיים, כל העוונות שעשה וכל המלאכים הלא טובים שיצר, נשים יקרות שנמצאים בצד שמאל, הופכים להיות שגגות. זאת אומרת, הופכים להיות אפס. הם נמצאים שם, אבל אין להם רשות לגעת בבן אדם. הם נמצאים, אבל לא יכולים לגעת בו. אבל ברגע שחזר מאהבה לקדוש ברוך הוא, כל המלאכים האלה הופכים להיות מלאכים טובים, עוברים לצד ימין. תארו לכם איזה נס זה. כל הקליפות יורדות מהאדם הזה, ובמקום שזה יהיה לא עלינו חטאים, זה הופך להיות הכל מעשים טובים. אתם מספרים, אני חושבת זה היה בעל שם טוב, זכותו תגן עלינו, שפגש בחור שהיה עבריין, ואמר לו, אני מקנה בך. אמן. אמר לו, אני מקנה בך. שאל אותו, איך הרב, כבוד הרב, איך אתה מקנה בי? אני מלא עבירות. אמר לו, כי ברגע שאתה תעשה תשובה, כל אלה יהפכו להיות זכויות. כל אלה יהפכו להיות זכויות, אז יהיה לך כל כך הרבה זכויות, יותר ממה שאני מסוגל לעשות בחיים, בכל המהלכים שלי. לכן, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עובדים, נשים יקרות, מתקנים את הגג של ההי. ההי של השכינה, נשים יקרות. אז תסתכלו, נשים יקרות, לכן זה נחשב בגדר נס. תסתכלו, אומר על זה בחומש ויקרא כתוב, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. נשים יקרות, זה כפרה, תסתכלו, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מטהר, לטהר אתכם, זה הכפרה, נשים יקרות. זאת אומרת לטהר את זה. בואו נסתכל, מסכת יומא, מסכת יומא, נשים יקרות. כתוב, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מטהרים? מי מטהר אתכם? אביכם שבשמיים, שנאמר, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם. ואומר, מקווה ישראל השם. מה מקווה מטהר את הטמאים? תקשיבו טוב, זאת אומרת שאדם שחוטא נקרא כבר טמא. מה מקווה מטהר את הטמאים? אף הקדוש ברוך הוא מטהר את ישראל. זאת אומרת שכפרה זה ממש כאילו נכנסנו לתוך המקווה. נכנסנו ל-40 שעה של מים והתאהרנו. בדיוק כמו שאנחנו עושים ב-40 ימי תשובה. שאנחנו הולכים ב-30 יום של חודש שלו, נשים יקרות, חודש הסליחות, ואחר כך 10 ימי תשובה, 40 כמניין 40 שעה של מים. למה? כי משה רבינו גם תיאר את עצמו כשעלה להר סיני 40 יום. נשים יקרות, זה 40 יום, ואליהו הנביא 40 יום היה במדבר לפני שעלה בשרה השמיימה. זאת אומרת ש-40 זה מספר של טיהור, שאנחנו מטהרים את עצמנו. לכן, נשים יקרות, אנחנו רואים גם כאן, שאנחנו בעצם מגיעות לטהרה בכפרה דרך הקדוש ברוך הוא. בנות יקרות, אני רוצה ללכת לאורך מישור, ספר חדש שיצא, של הרב קורח, נשים יקרות, וזה מאוד מזכיר, כן, זה מאוד מזכיר, נשים יקרות, את פלא יועץ. זה בסגנון של פלא יועץ, יש בו... מה? אורך מישור. נשים יקרות, יש בו מונחים, לדוגמה, מידות, מכילה,
כל מיני מונחים שאנחנו רואים אותם, ואז הוא מתייחס אליהם הרב. אני רוצה לדבר איתכם על המונח מחילה, ותראו כמה זה חשוב. תקשיבו טוב, זה מאוד חשוב. מחילה היא כאשר אדם נכשל במעשה שלא יעשה ופגע בזולתו. הרי גרם לו צער ועוגמת נפש, וחובה עליו לרצותו ולפייסו. וכשהנפגם אוכל על אלבונו מתפייס ואינו מותיר בליבו שום רושם של טענות ומענות כלפי הפוגע בו, הרי זו משמעות המחילה. זאת אומרת, שלא מספיק להגיד מחלתי, צריך לעקור את הרגש של הפגיעה מתוך הלב. עכשיו בואו נמשיך, זה מאוד חשוב. אנחנו נתנגע בזה עוד רגע. ובלבד שהמחילה תהיה כנה ולא כמה שפתיים כדי להיפטר מהפוגע בו. טוב, אני אגיד לו, מחילה רק שיעזוב אותי. וגם כאשר נותר חוב שלא נפרע או סכום כלשהו מגיע לזולתו ומבטרים על חוב זה, הרי זו מחילה. לדוגמה, אם זה מחילה, אתם זוכרים, אמרתי לכם שזה בדיני ממונות. זאת אומרת, אם אני יודעת שמישהי חייבת לי סכום כסף, והיא לא זכרה, קודם כל זה מצווה. אם מישהו אמר לנו, אם מישהי אמרה לנו, תביא כסף, אם תוכלי להלוות לי כסף לתת צדקה או לעשות איזה משהו, זה מצווה להזכיר לה להחזיר את הכסף. כי לפעמים קורה שאדם שוכח. כן. לא בכוונה, פשוט שכח. נכון. אם הזכרנו וראינו שהאדם לא זוכר להביא את זה, נשים יקרות, זה מדרך חסידות להגיד, נתתי מתנה בכדי שלא יהיה חוב ביני לבינו. ולמה חוב? כי על החוב הזה משלמים ריבית דריבית. אם זה הילדים, ואם זה אנחנו שלא עלינו שחוזרים בגלגול. משלמים ריבית דריבית. נקשיבו טוב. מספרים על ישמעאלי, ישמעאלי שהיה לו סוסים למחירה. והיה שם סוס אחד שנראה היה מאוד גזעי וחזק עומד שם. בא בעל שם טוב, ואמר לו שהוא רוצה לקנות את הסוס הזה, זה שהיה צעיר וחזק, שביקש לקנות את הסוס הזה. אמר לו ישמעאלי שלא, את זה הוא לא מוכר. זה שלא, הוא משתמש בו, הוא לא מוכר כי הוא משרת אותו נאמנה, לא מוכר אותו. אמר לו, אבל כל יתר הסוסים אני אתן לך. אמר לו, לא, אני רוצה את הסוס הזה. אמר לו, לא, זה לא למכירה. אמר לו הבעל שם טוב, תאמר לי, היה מישהו שחייב לך חוב בעבר? אמר לו, כן. היה לי, הוא אמר לו, דווקא הרב, היה לי מישהו יהודי שהיה חייב לי כסף. אמר לו, וחתמתם שטר על זה? אמר לו, כן. ומה קרה עם אותו אדם? אמר לו, אותו אדם נפטר, יצא מהעולם. אמר לו, ופניתי לילדים שלו לשלם את החוב. אמר, הלכתי לילדים שלו, אבל כולם עניים מרודים, הם לא יכולים להחזור לי את החוב. אז אומר לו, ומה עשית עם החוב הזה? אמר לו, תראה, אני מבחינתי כבר ויתרתי על החוב. כי אני מבין שאני לא יכול לקבל את זה. ילדים שלו מאוד עניים, מרובי ילדים, לא יכולים להחזיר את החוב. הוא כבר נפטר, אז אין, זה מהקדוש ברוך הוא, צריך לוותר על זה. אמר לו, אתה יכול להראות לי את השטר חוב? אמר לו, כן. הלך, הביא את השטר חוב. אמר לו, אתה מבטר על השטר חוב? אמר לו, כן. אמר לו, אתה יכול להביא לי? אתה מוכן לתת לי את השטר הזה? אמר לו, שוב, כן. אמר לו, עכשיו אני רוצה לשאול אותך שוב. אתה מבטר על החוב, אתה מוכל לאותו יהודי שהיה חייב לך כסף? הוא אמר לו, כן, הוא כבר, הוא כבר, הוא כבר, כבר הלך מהעולם. לקח הבעל שם טוב את שטר החוב, וקרא אותו לחתיכות, וברגע שקרא אותו, נפל הסוס ומת. הסוס הטוב, החזק נפל ומת. הישמעאלי כמעט השתגע, לא הבין איך זה יכול להיות, זה היה סוס חזק, צעיר, ואיך יכול להיות שהוא מת? אמר לו הרב, אמר לו הרב, נשים יקרות, זה היהודי שבא בגלגול כי היה חייב לך כסף, תקשיבו טוב, לכן אנחנו לא רוצים חשבונות, אנחנו לא רוצים לצייר גם אנשים אחרים. אנחנו לא רוצים שגם אחרים יהיה צער, כי כולנו נשמה אחת ונפש אחת. אז חלילה וחס הוא לא יגרם צער לאף אחד מעם ישראל. לכן נשים יקרות, גם אם קורה כזה דבר, והתרופה הכי טובה, נשים יקרות, נגיד אנחנו, יש לנו עניין של כספים עם אנשים, ולא החזירו לנו, ואנחנו מרגישים גזולים, גזלו מאיתנו, שזה אסור, כי זה לגזול דמים. כסף זה דמים, זה אסור, כי אדם מזיע על כסף. זה כאילו ממש גזלת דם מאותו בן אדם, כי אדם, אנשים מזיעים על כסף. אבל נניח וכבר קרה, אני רוצה לתת לכם מרשם מה צריך לעשות. על מנת לא לגרום למחלוקת, ולמריבות, ונשים יקרות, על אותם אנשים תתפללו שיעשו תשובה. אתם תתפלו שאתם תראו בבוא הזמן, כשהגיע הרגע והשם יעשו תשובה ויחזירו לכם את הכסף. פשוט להתפלל עליהם שיעשו תשובה. אבל לבטל להם, לא?
להתפלל עליהם, לעשות, הנה, כמו שאני אומר, הפוך, הפוך ממה שרוצה היצר הרע. על כל סכום, נשים יקרות, על כל סכום, אם הלכתם לבית דין, אם הלכתם לבית דין, נשים יקרות, ועמדתם שם וחיוו את זה שחייב את הכסף לתת את זה, זה משהו אחר. אבל אם לא הלכתם לבית דין, ואם זה משפחה וזה דברים עדינים, מחלוקת אסורה דאורייתא, תראו מה קרה לקורח ועדתו, נשים יקרות. ואלה, משה רבינו ואהרון וקורח היו משפחה. נשים יקרות, מחלוקת אסורה דאורייתא. לכן, הפתרון הוא קודם כל להתפלל לאותו אדם שעשה תשובה. ממש להתפלל עליו, לעשות תשובה, להזכיר אותו ואת שם האמא או אבא לעשות תשובה. ואתם תראו, בגלל שעשיתם חסד ולא נהגתם במידה של דין, במידה שנהגתם איתו התנהגו איתכם. כי במידה שאדם מודד לאחרים, מודדים לא נשים יקרות. תדעו לכם לפעמים מה קורה, אנחנו מתעקשים על משהו, לא מוכנים לסלוח, נשים יקרות, באופן עקרוני לא מוכנים לסלוח, ומתעקשים על זה, או אפילו אדם חולה, אתם תראו לפעמים אדם חולה שמתעקש ומרגיש שכאילו משהו עשו לו לא טוב, או לא עשו, או כאן עשו לו, לא עשו לו, תדעו לכם נשים יקרות זה היצר הרע. למה? במקום שיש קדושה, במקום שיש קדושה, יצר הרע מעוניין שלא יהיה שם, שבדיוק. למה? כי הוא יודע שהקדושה יכולה לרפא את האדם. ולכן הוא מונע מהאדם רפואה דרך זה שבראש נותן לו, במוח, בדמיון. זה נקרא כוח המדמה. בדמיון נותן לו מניעה להגיע למקום קדושה. במלוא מובן המילה, תדעו לכם, זה נראה כאילו הוא לעצמו חושב שהוא מאוד צודק. כי למה? כי הרגש, איפה נמצא יצר הרע? הוא בתוך הרגש, באמוציונל שלנו, בתוך הרגש הוא נמצא. הנה, תראו, אני חושבת שזאת וזאת כועסת עליי. לדוגמה, בוא נחשוב, מי שחושבת כי עברה ברחוב, ומי שהייתה לידה, ראתה אותה ולא אמרה שלום, נשים יקרות. היא חשבה כבר שהיא כעסה עליה, נשים יקרות מצווה, ללכת לשאול את האישה, שלום, מה שלומך, איך את מרגישה, הכל בסדר, אני אוהבת אותך. רק לבדוק את הדופק, אם עשיתי משהו, חלילה, אם הייתי, עשיתי משהו, תדעו לכם, המילה אהבה שוברת את היצר הרע. הוא לא יכול לעמוד בפניה. המילה אהבה, נשים. להביא עוגה. להביא משהו מתוק, אמרת לכם, מעשה יפה. מעשה, אני אוציא. נתנו שיעור על זה, כן? נכון? מה דורש נעים מקיים. נכון? עשינו? נשים יקרות, תקשיבו טוב. למי? בנות, לא משנה. מי משנה? אנחנו עוזות. מעשה מוציא. הבאנו גם. וצחקנו וביטלנו וזה עוגת אימא. אוקיי, שהיא תיתן את זה למשהו אחר. כן. זה לא בסדר? זה בסדר גמור. בנות יקרות, יש לנו סכומי כסף שמישהו חייב לנו ולא זכר ולא יחזיר לנו? אתם תקשיבו טוב. אם דיברתם והזכרתם, לא משנה, אפילו אגורה, כסף זה דמים. אפילו אגורה, ואנשים יקרות, הדרך הכי טובה, אנשים יקרות. אם אתם רואים שאדם לא זוכר, והזכרתם לו והוא שוב לא הביא, להתפלל שיעשה תשובה ולמחול לו. להגיד, נתתי את זה, הקדוש ברוך הוא מתנה, זה שלך הכסף. תראו, לי הכסף והזהב זה לא כסף שלנו, נשים יקרות. דיני ממונות זה לא שלנו, זה של הקדוש ברוך הוא. אדם גזל אותנו, כנראה היה כתוב בשמיים שזה יקרה. מסכן, למה? כי כנראה אנחנו חייבים איזשהו חוב. כנראה כן, כנראה אנחנו חייבים איזשהו חוב באיזשהו מקום, אז הקדוש ברוך הוא לוקח. אז הקדוש ברוך הוא לוקח את זה, בנות, תקשיבו. לוקח הקדוש ברוך הוא, ניתן לכם דוגמה, רבי שמעון בר יוחאי, הגיס שלו, אמר לגיס שלו, לך ותיתן סכום כזה וכזה של כסף, אתה חייב לתת את זה. והגיס שלו נתן כמעט את כל הסכום, נשאר עוד ממש סכום קטן שלו נתן. בעקבות זה, נשים יקרות, נאסר על ידי הרומאים הגיס שלו, ובשביל לשחרר אותה צריך בדיוק את הסכום שהיה צריך לתת. חשבונות הם אצל הקדוש ברוך הוא, הוא יודע את החשבונות. לכן קורה לנו שגוזלים אותנו. עכשיו, לא תמיד זה גזל שאנחנו צריכים, שאנחנו כאילו חייבים כסף מפעם קודמת. לפעמים הגזל הזה מוביל אותנו למקום אחר שהיינו צריכים להיות בו, ולולי לא לקחו מאיתנו את הכסף הזה, לא היינו מגיעים לאותו מקום. לא היינו מצליחים להגיע לאותו מקום, נשים יקרות. אילולי הגזל הזה, לא היינו מגיעים למקום, ובדרך כלל זה מקום שיותר קדושה, נשים יקרות. אילולי הגזל הזה. עכשיו החשבונות הם של הקדוש ברוך הוא, לכן מה עושים? אם אנחנו רואים שלא החזירו לנו את מה שמגיע, ודיברנו וזה לא עזר לא ליצור מחלוקת, אלא להתפלל לקדוש ברוך הוא,
תשמעו, הכפרה היא ממנו, הוא יחזיר לכם את זה. הוא ידאג שאותו אדם יהיה לו רגשי נקפות מצפון ויבוא אליכם ויחזיר את מה שמגיע לכם. אתם תתפלו, זה עובד. נכון. ובמידה שאדם מודד, מודדים לו. בואו נמשיך, נשים יקרות, בערך מכילה. כדי למחול בלב שלם, צריך תעצומות נפש גדולות, זה עבודת המידות. בכדי שאדם ימחל, צריך לעבוד על עצמו, זה לא פשוט למחול. מאוד לא פשוט, נשים יקרות. כי לא קל לאדם לעקור מליבו את רגשי הכעס והנתירה שרוחשו לזולתו. שרוחשו לזולתו, והמחילה צריכה להיות מלווה בשכנוע עצמי. והמחילה צריכה להיות מלווה בשכנוע עצמי, נשים יקרות. שאין הפוגע השם, אלא הכל זה מעט השם. כל דאביד רחמנה לתו אביד. זאת אומרת, אם מישהו בא ופגע בי, זה מעט השם, זה המקל. זה המקל של הקדוש ברוך הוא, נשים יקרות. הוא בא, הוא פשוט היה המקל של הקדוש ברוך הוא, נשים יקרות. לכן לזכור, נשים יקרות, שאין בריאה נוקפת אצבע למטה, אלא הולך הכריזו עליה למעלה. זאת אומרת, מי למעלה הכריזו? שכך וכך צריך להיות, לקרוא לפלוני בן פלוני, ואז מה קורה? אנשים לא עלינו שאם, אם, דבר טוב זה אנשים שיש להם הרבה מצוות יותר מאשר עבירות, באים ועושים לנו את זה. אבל דבר לא טוב זה אלה שיש להם חביות יותר גדולות של דברים לא טובים, ואחד מהם מתנדב להיות שליח. לא עלינו, מסכן, בגלל זה הוא יקבל גם, הוא ישלם את הדין על זה. למה? בגלל שנשים יקרות, הוא פגע בעיקרון הצדק. לכן הוא גם ישלם על זה, לא עלינו. אבל לכן מה אנחנו עושים? בכדי שלא עלינו חשבון בגלגולים אחרים, ולא אלה חשבונות לילדים שלנו, מה שאנחנו עושים, נשים יקרות, אנחנו מוכלים. למה צריך לעשות את זה על הגב שלנו? למה שהילדים שלנו לא יחיו בשלום בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, יביא להם טוב? למה להחזיק את זה? בטח גם אנחנו, אבל אנחנו זה עבודה עצמית שלנו. עבודת המידות, בכדי שאנחנו נבין שהכל זה מעט השם. גם אם חיינו לא עלינו, חיי זוגיות לא טובים, נשים יקרות, עדיין כל זה מעט השם. כל זה היה לחשל אותנו, ותדעו לכם שדבר שלא ממית, רק מחזק אותנו, נשים יקרות. מה מחזק את האופי? מחזק את מי שאנחנו כבני אדם, נשים יקרות. וכתוב, או שאין הפגיעה ראויה לנתירת האיבה והכעס, ובעבודה עצמית של שלמות המידות. לכן אנחנו לומדים תומר דבורה, כי אם אין מידות, אין תורה, נשים יקרות. זה עברנו בתחילת תומר דבורה, אם יכול אדם ללמוד מהבוקר ועד הלילה תורה, וללמד מהבוקר עד הלילה תורה. אם אין לו, לא עלינו מידות טובות, כל הלימוד שלו הולך לסמך מם, לסתרא אחרא, כל הלימוד שלו. במקום ללכת לעם ישראל וללכת ולהגן עליו ולכל, ורק מתי הוא רואה את זה? כשהוא עובר לצד השני, נשים יקרות. ואז הוא פתאום מגלה שכל הלימוד מסכן. שלו היה, איפה כל הלימוד? לאן זה עבר? נשים יקרות, זה מסכן, נכון? צריך להתפלל שכל עם ישראל יעשו תשובה. אמן. לכן נשים יקרות. יחד עם זאת, אין הנפגע צריך למחול כאשר רואה שבקשת המחילה אינה נובעת מחרתה מלאה, אלא בקשת המחילה שגרתית מן השפה ולחוץ, מבלי להודות בלב שלם על פשעו וחטאתו לזולתו בשגגה או בזדון. אך אם הפוגע מבקש מחילה מחברו בכנות, צריך הנפגע למחול. ואני אומרת לכם, ואני אומרת לכם יתרה על כן, אנחנו לא יודעים מה עולה בלב אדם, כי רק הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות בכליות, נכון? אז אנחנו מוכלים בכל מקרה, נשאיר את החשבונות לקדוש ברוך הוא. אנחנו נלמד את עצמנו למחול. נשים יקרות, אם הלך לבית דין ולא קיבלת סכום, תשאירי את זה לקדוש ברוך הוא, ולמה את לא יכולה לקבל את זה? תשאירי לו את זה. תתפללי על אותו אדם שעשה תשובה. פשוט תתפללו עוד פעם, אני חוזרת ואומרת, להתפלל על אותו אדם שיעשה תשובה. למה? אומר ירמיהו הנביא, אומר ירמיהו הנביא, זכותו תגן עלינו, נשים יקרות, לקדוש ברוך הוא שיפיל את עם ישראל בצדקה לאנשים לא ראויים. אומר הקדוש ברוך הוא, תיתן להם לעשות צדקה עם אנשים שלא מגיע להם לקבל צדקה. לכאורה זה נראה, להסביר, עוד פעם, אומר ירמיהו הנביא לקדוש ברוך הוא, כי עם ישראל יוצא עליו,
ולא מוכן לשמוע את התוכחות שלו, ולהבין שבית המקדש יחרב בגלל מה שהם, איך שהם מתנהגים, אומר ירמיהו הנביא לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תראה מה הם עושים לי, בבקשה הקדוש ברוך הוא תפיל אותם לתת צדקה לאנשים שלא מגיעים לקבץ. זאת אומרת, אנשים שיש להם כסף ועובדים על אנשים, אנשים שלא מגיעים לקבץ, הם משתמשים בזה לא לטובת בכסף, תפיל אותם באנשים שלא, שלא מגיע להם לקבל צדקה. לכאורה, לכאורה נשים יקרות, זה נראה מאוד מוזר, אבל עשה חסד ירמיהו הנביא עם עם ישראל. למה חסד? אמר, אני יודע שעם ישראל לא מקשיב עכשיו לקדוש ברוך הוא. אז איך הוא צריך לנהוג במידה כנגד מידה? כי זה העולם, מידה כנגד מידה. אז אם הם לא מתנהגים כראוי, אז צריך לא עלינו לקבל מה שמגיע לקבל. אבל איך אפשר לסנגר עליהם? למה? עם אמיס כתוב, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. אבל אם הצדקה ניתנה לאנשים שלא מגיע להם, אז כמו שהם עשו, צריך מידה כנגד מידה. גם אם לא מגיע לעם ישראל לנצל, הוא יצטרך הקדוש ברוך הוא להציל אותם. אתם מבינים? לכן... כן, צריך לתת. לכן נשים יקרות, יצחק... 100% הזאת. יצחק, נשים יקרות, לכן נשים... אני ראיתי לאחד שהיה מיליונר, היו אומרים שהוא מיליונר. נשים יקרות. דבר כזה, אני אומרת, סליחה, לא, באמת, זה מאוד מפריע. אם את יודעת שהוא נרקומן עכשיו, הוא הולך להשתמש בזה בסמים. הוא הולך להרוג את עצמו. זה לתת? את יודעת שהוא בכלל לא יהודי, לתת? את לא אמורה לתת לאדם שמזיק לעצמו, אבל את לא יודעת באמת, אולי הוא הולך וקנה עצמו אוכל. לא, אם את יודעת בבירור שזה בן אדם, את לא יודעת מה לעשות עכשיו. זה בדיוק העניין שאנחנו לא יודעים אף פעם מה בן אדם יעשה. אני הייתי, תקשיבו, נשים יקרות. אני אומרת לך שאני מכירה את הבן אדם, בן אדם הולך לעשות אבל הוא לפעמים גם אוכל. אז תביא לו אוכל במקום זה. תביא לו אוכל. ואני אומרת, היא אומרת. אם את יודעת שאדם הולך לעשות בזה משהו רע, אז מן הדין לא לתת לו, אבל אם אתה לא יודע, כי אתה לא יודע מה בן אדם הולך לעשות, או אם את במקרה הזה, אז תביא לו משהו לאכול, תביא לו איזה סנדוויץ' או משהו לאכול. אבל אם אתה לא יודע, נשים יקרות, וברוב מקרים אנחנו לא יודעים, בנות יקרות, אנחנו לא יודעים מה נמצא מאחורי המעטפת, אנחנו רואים רק את העטיפה, אנחנו לא יודעים מה נמצא בתוך הלב. לכן נשים יקרות, מצווה לתת. ותדעו לכם, אפילו אדם... זה מצווה לתת ליהודים וגם לאלה שלא יהודים, כי עושים בין הצדקה לעם ישראל. זה נקרא הצדקה, כי אז עולה השר שלהם, אם לא נותנים זה חילול השם, כי אז עולה השר שלהם לשמיים ואומר, ריבונו שלום, ראית איך הבנים שלך, איזה צדקה הם עשו עם הילדים שלי? זה זכות לעם ישראל וזה קידוש שם שמיים. נשים יקרות. אז רגע, עוד מעט. לא, וזה באמת, זה על הצדקה, זה מאוד מבין אותי. עם שלב עלה, וזה הוא אוסף לסיינט אימא שלו. אז לא נותנים, זה בטח שלא נותנים. נכון? זה משהו אחר. נשים יקרות. לא, מה פתאום זה עבודה זרה? ברור שלעבודה זרה לא נותנים, זה אפילו לא בסימן שאלה. אני לא מתייחס לזה כי זה ברור, זה מוחלט, זה לא בסימן שאלה. עכשיו בואו נמשיך בנות יקרות. וכתוב בספר עלי שור, מעשה בהגעת נשים יקרות, רבי אליהו לופיאן. זכותות הגן עלינו כתוב עליו, לופיאן, זכותות הגן עלינו כתוב עליו, שבא אדם לפניו וביקש מחילתו על שדיבר עליו שלא כהוגן. מה עשה הרב, נשים יקרות? אמר לו, ומה אמרת עליי? הוא לא ידע שהוא דיבר עליו לא טוב. אמר לו, ומה אמרת עליי? אמר לו, מה אמר עליי? אמר לו, תשמע, הדבר הזה מאוד קשה. הוא נפגע מזה. אמר, אז מה שאמרת עליי זה מאוד קשה. אני לא יכול למחול לך עכשיו. תבוא בעוד שבועיים. כן, תשמעו. הרב לופיאן אמר לו, אני לא יכול למחול לך עכשיו, תבוא בעוד שבועיים, נשים יקרות. שבועיים, אחרי שבוע, כעבור שבועיים, הגיע האיש, ותשמעו מה אמר לו. קודם כל, האיש ששמע את זה, שאמר לו, אני לא יכול למחול לך עכשיו, אתה צריך, אני... תבוא בעוד שבועיים. תראו מה, מה מסופר עליו. הוא אמר לו, תחזור אליי בעוד שבועיים, ועד אז אלמד הרבה מוסר על זה. כלומר, שאני למד עצמי למחול, כי צריך למחול מכל הלב. הוא אמר לו, אלמד הרבה מוסר על זה, אולי אצליח למחול לך בלב שלם. הלא זה שדיבר עליו, הזדעזע לשם הדברים, כי לא תיאר לעצמו שמחילה היא כל דבר כאשר מסובך. והלך לו בפחי נפש. כלומר, הלך בעוגמת נפש משם. בעוד שבועיים חזר אל הרב, ואז קיבל פניו בשמחה ובישר לו, הרב קיבל את הפנים שלו בשמחה, אמר לו, ברוך השם, למדתי הרבה מוסר, והצלחתי לפעול על עצמי למחול לך בלב שלם.
תקשיבו טוב. למחול לך בלב שלם, והנני מוחיל לך במחילה גמורה. אז נשים יקרות, זה לא לחינם. מחילה צריכה לבוא מכל הלב. אבל מאחר, ולא תמיד זה... זה גם לוקח זמן למחול מכל הלב. אז קודם כל נמחל. שלא צריך חשבונות. להגיד הקדוש ברוך הוא, תעזור לי באמת למחול מכל הלב. קודם כל נגיד מחלנו, למה שלא יהיה חשבונות חגך לדורות הבאים אצלנו ולנו בגלגולים, כי העבירות שבין אדם לחברו הקדוש ברוך הוא לא מחל, ביום הכיפורים לא מחפר על זה, גם יום הכיפורים לא מחפר, צריך להיפגש שוב פעם, ואז צריך להגיע בחזרה בגלגולים, ויש אסורים כאלה גדולים, בשביל מה? אם אפשר למחול ולא חדר הכל מעט השם. אם בכלל אדם ממשיך לעשות אותו דבר. יפה, אז אנחנו מתפללים עליו שיעשה תשובה ומשאירים את זה. לא, שלום, שלום, ולא מתקרבים. אנחנו נראים עם מחלוקת. שלום, שלום, תבואי בחלום. שלום, זה משפחה, שלום. שלום, שלום, נשים יקרות. הרי השלום הוא קודם לקום, וזה השם של הקדוש ברוך הוא, גם אם זה משפחה. שלום, שלום, ונשארים במרחק. אין שום חובה, נשים יקרות, להתקרב בצורה מאוד קרובה, כשאנחנו יודעים שזה יגרום למחלוקת. כי מחלוקת אסורה דאורייתא. שלום זה השם של הקדוש ברוך הוא. אז אומרים שלום, מתפללים על אותם אנשים שיעשו תשובה. למה? כי ברגע שאני מתפללת אחרים שיעשו תשובה, ואני צריכה את זה, והילדים שלי צריכים, אז הקדוש ברוך הוא אומר, תראו, הבת שלי התפללה על זה, שכאילו הוא ממש שרח מן הדרך, אז בטח אני בחסד אתנהג. למה? כי זה מידה כנגד מידה. אני בחסד אתנהג איתה, עם בעלה, עם הילדים שלה. התפללתי בשביל שהילדים שלה התחתנו, אמר הקדוש ברוך הוא, בחסד אני אנהג איתה וגם אחתן לה את הילדים. זאת אומרת, זה מידה כנגד מידה, וצריך מכל הלב נשים יקרות. נשים יקרות, מכל הלב צריך לעשות את זה. אנחנו הולכים לרמב״ם, להלכות תשובה של הרמב״ם. אסור לאדם שיהיה אכזרי ולא יתפייס, אלא ינוח לרצות וקשה לכעוס. ובשעה שמבקש ממנו החוטא למחול, מוחל בלב שלם ובנפש חפיצה, ואפילו הצר לו הרבה וחטא לו הרבה, לא ייקום ולא ייטור. כי אומר, למדנו את זה, כי לא ייקום ולא ייטור, מאחר והכל הבל הבלים. הרי מי אמר לך, מי אמר לו אותו אדם להציק לנו, נשים יקרות? הקדוש ברוך הוא. תראו את שמי בן גרה, נשים יקרות. הלך וקילל כללה נמרצת את דוד המלך. בא שרו של דוד המלך ואמר לו, בוא תן לי להרוג את הכלב הזה. הוא קרא לו כלב. תן לי להרוג אותו. איך הוא מדבר למלך ככה? הקדוש ברוך הוא המליך אותו. שמואל הנביא בא למליך את דוד המלך. ובא שמי בן גרה משבט בנימין וקילל אותו כללה נמרצת. אמר לו דוד המלך, אל תיגע בו לרע, כי השם אמר לו לקלל אותי. זה נקרא, לכן דוד המלך הוא משיח, בכבודו ובעצמו. כי אמר לו, השם אמר לו לקלל אותי. אז נשים יקרות, נשים יקרות, אז איך אנחנו צריכים לשאוף? המעשה אבות סימן לבנים. אנחנו צריכות להגיע למדרגה הזאת. איך מגיעים למדרגה הזאת? רק עבודת המידות. רק עבודת המידות סביב השעון, להזכיר לעצמנו, לדבר עם עצמנו, ולהתקשר, קשה לנו, אנחנו כן. לקחת כל היום. שלום, שלום, מתרחקים ממנו. אם אפשר. כדורי הרגעה. להתרחק מהאדם הזה. אם אפשר. ולהתפלל מהקדוש ברוך הוא שבסייעתא דשמיא אותו אדם לא יוכל להזיק לך. פשוט בפה. הכל, כל יעקב, בנות יקרות, הכוח של הכל הוא מאוד חזק. עם ישראל יתברך בכל. זאת אומרת שכשאנחנו מוצאות, הכל זה שם השם. כשאנחנו מוצאות מבקשות מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שומע ועונה. אדם מציק לנו, זה יסורים מעת השם. היסורים, נשים יקרות, יש להם שליח. יש להם שעה, זמן ומקום. אבל כמו שהם באו, כמו שיש התחלה, יש גם סוף. כמו שיש התחלה, יש גם סוף. כמו שהם באו, גם הם ילכו. גם יש שליח שיעזור לסיים את זה. זאת אומרת שכמו שיש התחלה לדבר, יש גם סוף לדבר. כמו תחילת שנה, יש גם סוף שנה, נשים יקרות. תחילת חודש, יש סוף חודש. תחילת שבוע, יש סוף שבוע. תחילת יום, יש סוף יום, נשים יקרות. לכל דבר שיש לו התחלה, יש לו גם סוף. לכן, בנות יקרות, הכל, כל יעקב, להשתמש בזה, כי אין נשק יותר גדול לעם ישראל מהכל. אנחנו לא צריכים הרבה נשק, אנחנו צריכים רק את הכל, נשים יקרות. ובואו נסתכל. כתוב כאן נשים יקרות, אומר הרמב״ם, וזהו דרכם של זרע ישראל, לבליבם הנכון. ואף ש... ש...
שמשמע שאם אינו מוחל, הרי זה בכלל נקימה ונטירה. ולא במצבים מסוימים, אין צריך למחול. ולא יעלה לדעת שאם אין צריך למחול, הותר לו איסור תורה לנקום ולנטור. זאת אומרת, גם אם לא מחלנו, במקומות שנעשו עבירות שהן כנגד התורה בצורה יוצאת דופן, נשים יקרות, גם אם לא מחלנו, אסור לנקום ולנטור. אומר הרמב״ם, חד משמעית אסור לנקום ולנטור. נשים יקרות, ואין שום דבר שאנחנו לא יכולים למחול עליו, בנות יקרות. הכל בר מחילה. אם אנחנו נתנהג בצדקה אחת עם השנייה, הקדוש ברוך הוא ינהג בצדקה עם כל עם ישראל. ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. זאת אומרת, נהפוך את הצדק. צדק זה בדין. זה בדין, נשים יקרות. דין אמת. אבל צדקה, להוסיף תהי נשים יקרות, שופך את זה לצדקה, זה לפנים משורת הדין. אז בואו נתנהג לפנים משורת הדין, והקדוש ברוך הוא עצמו ינהג עם כל עם ישראל לפנים משורת הדין. אמן. כי הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם מידה כנגד מידה. ובואו נמשיך ברמב״ם. כתוב כך, אלא ביאור הדברים שבעקבות אי המחילה יבוא לידי נקימה ונטירה שהיא במעשה ובדיבור, כגון איני כמוך, אלא ישלטני או איני משלך כדרך שלא ישלטני וכיוצא בזה. אבל עצם אי המחילה אינה בכלל נטירה ונקימה. אסור לנטור ולנקום. וכתוב נשים יקרות ובנסיבות מסוימות אין צריך למחול. מיד. כלומר צריך למחול אבל לא מיד. כגון אם פגעו ברב או בציבור מדי רבנן שאינו צריך למחול ויתרה מזמור כמו עם הרב. שבא לבקש אחרי שדיבר עליו דברים לא טובים, ובא לבקש מחילה ואמר לו, אני צריך שבועיים על מנת לעבוד עבודת מוסר על עצמי בכדי למחול לך על מה שעשית. כתוב ככה, ויתרה מזו, אמרו על כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחש, תלמיד חכם נוקם, נותר כנחש נשים מקרבות, כיוון שאין כאן פגיעה אישית אלא זלזול בכבוד התורה. אבל אני אומרת לכם, נכון שגם אם יזלזול בכבוד התורה, ובייחוד בדור הזה, שאנחנו דור של עקבת הדמשיכה, אנחנו צריכים למחול. ולהגיד לקדוש ברוך הוא שבאמת זה לא תלוי בנו, כי היצר הרע עובד שעות נוספות. רואים את זה. היום רואים בבירור לאט לאט את הפירוד בין טוב ללא טוב. רואים את זה. ממש רואים. זאת אומרת שהעולם, היה לו מחלה. תראו מה קורה במחלה בהתחלה, לא יודעים על המחלה. עד שיוצאת החוצה, נכון? זה כמו פצל מוגלה. הוא נמצא בפנים, עד שהמוגלה יוצאת החוצה, רק אז יודעים שיש לנו את הפצל המוגלה בפנים. בהתחלה לא יודעים על זה, זה בינתיים מצטבר. כל העולם עכשיו הגיע לתיקון, זה הסוף. למה? כי כבר כל הטוב והרע התחיל להיפרד. אתם רואים בבירור, איפה טוב, איפה לא טוב. רואים את הפירוד בין הטוב לרע. זאת אומרת, מרגע שזה יצא, ולא רק זה, הכל באבסורד, הכל בדבר, נהפוך הוא, הכל מהופך. האמת שקר, והשקר אמת, ורואים את זה. זה ברור לראות שהאמת זה שקר והשקר אמת. זה מאוד ברור, נשים יקרות. רואים שבדור כזה, דווקא בדור הזה, בדורות קודמים לא למדו זוהר קדוש, רק אנשים מיוחדים למדו זוהר קדוש. כאלה שהיה להם, היום כולם למדים זוהר קדוש. אז איך זה יכול להיות שבדור כזה שאמור להיות דור של משיח ואמור להיות דור ירוד, דווקא אז לומדים את הזוהר הקדוש, אנחנו בסוף. כי זה הסוף. לכן יש כבר פירוד בין טוב לרע ורואים את זה. לאט לאט רואים את הפירוד בין הטוב לרע, נשים יקרות. לכן אנחנו רואים את כל מה שקורה היום בעולם, כי לכל ונהפוך הוא. למה? כי זה ממש לפני המרוק, לפני הכפרה. לפני שהקדוש ברוך הוא מכניס את כל עם ישראל ומנקה את כולנו בסייעתא דשמיא ומחזיר את כולנו בתשובה שלמה לפניו. ואנחנו זוכים לביאת הגואל בסייעתא דשמיא, לבניין בית המקדש מהרה בימינו אמן, ולאליהו הנביא זכור לטוב. עכשיו בנות יקרות, כתוב, אך אם ירצה רבו למחול אינו צריך למחול מהרה, אלא עד שהפוגע ישחרר פניו למחול לו פעמים רבות. וכן אם הוציא, תקשיבו טוב, שם רע על חברו אין לו מחילה עולמית. אמרת לכם, לשון הרע זה דבר מאוד קשה. מה יותר גרוע? וכן אם הוציא... עומד את הכעס. שניהם גרועים, כי כעס מגיע... מכעס מגיעים ללשון הרע. איך מתחילה לשון הרע? עובד ביחד. לכעס מגיעים ללשון הרע ו... גם נגזל, זה עובד ביחד. למה? כי זה הכל מתחיל מידת הגאווה. כן. מאוד קשה להגיד את זה, וזה גאווה. נשים יקרות, כשמישהו... אם מישהו פגע בנו, כעס זה מין...
כשאדם כועס, כל מיני גהינום שולטים בו. יש כעס בקדושה. מה זה כעס בקדושה? גם זה הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לכם שיעור. ודיברנו על זה, אתם זוכרות? כעס בקדושה, כעס בקדושה, גם הקדוש ברוך הוא כועס. אבל זה לפנות בוקר. יש לו כעס של רגע. שבילם הרשע ידע בדיוק מתי הקדוש ברוך הוא כועס. למה כועס הקדוש ברוך הוא? זה כעס בקדושה שנותן לכולנו כוח שהיצר הרע יכעס על היצר הטוב, שהיצר הטוב יכעס על היצר הרע, אנשים יתורו, הוא רוצה לבלבל אותי. שהיצר הטוב יכעס על היצר הרע, אנשים יקרות, על מנת שיהיה לנו כוח להתגבר על היצר הרע. כי הוא נמצא בתוכנו והוא אש, בוערת. בשנייה, תראו איך אישה נדלקת. בשנייה מי שתגיד לה, את יודעת, זאת אמרה לה ככה וככה, תראו בשנייה, חבל על הזמן. בשנייה שכחנו לרגע את כל המידות, שכחנו לרגע את כל הדברים שאנחנו צריכים לעבוד עליהם, היצרה בשנייה לקח אותנו, האש בוערת כמו בכל הגוף, ואז מתחיל הכעס. הכעס והמילים יצאות מהפה, מרגע שהמילים יצאו מהפה, האוזן נרעם, קול, מיקרופון, כל האיברים שמעו, ואנחנו עוד יותר בכעס, סיסו ושמחו. נשים יקרות, כעס בקדוש הזה דבר טוב, זאת אומרת שאנחנו, את היצר הטוב מרגיזות על היצר הרע על מנת שלא נשמע ליצר הרע, זאת אומרת מצרות את רגליו של היצר הרע ומרחיבות את רגליו של היצר הטוב, אבל כעס רגיל שאנחנו כועסים על בני אדם זה לא טוב. אם אנחנו רוצים לחנך, אז כעס שמגיע רק מהפה ולא מהלב, לא הקפדה ולא מהלב, רק מהפה בשביל לחנך את הילדים, לפעמים צריך להרים את הכל, זה חובה, הוכיח, תוכיח, אבל לא חס וחלילה מהלב. נשים יקרות, דברי חכמים בנחת נשמעים. בנות יקרות, לכן חובה עלינו נשים יקרות לדבר בנחת. מה זה עצנה לכת עם אלוקיך? זה לדבר, מה זה צניעות בדיבור? זה צניעות בנחת נשים יקרות. רפואה שלמה, רגע תגידי, למלכה בת מרים. רפואה שלמה למלכה בת מרים, אמן, בעזרת השם, שהשיעור הזה יהיה רפואת כלל עמו ישראל ולכל מי שצריך בסייעתא דשמיא. ולזיזה בת מנזר בסייעתא דשמיא, אמן. דברי חכמים בנחת נשמעים. נשים יקרות, וכן אם הוציא שם רע על חברו, אין לו מחילה עולמית. ומובא בירושלמי, ומובא בירושלמי, כי מה תועיל מחילה כאשר אי אפשר לתקן את הנזק. ובכל חטא שאדם חוטא כלפי חברו הוא מכשול אבון אף בינו לבין המקום. זאת אומרת, אם פגעתי בחברי, זה לא רק המוציא שם רע על חברו, אין לו מחילה עולמית. נשים יקרות, אני רוצה לומר לכם, תקשיבו טוב, כשאנחנו פוגעים בחברים שלנו, בן אדם לחברו, זה לא נגמר רק בן אדם לחברו, פגענו גם בקדוש ברוך הוא, למה? כי הוא אבינו שבשמיים, אנחנו ילדים שלו. אם מי שפוגע בילד שלי, הוא לא פגע בי, בטח שפגע בי. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, איך אני יודע שאתם אוהבים אותי? אתם רוצים לבית כנסת? אני לא יודע שאתם אוהבים אותי. זה לא מספיק. תאהבו את הילדים שלי. נכון. אם תאהבו את הילדים שלי, אני יודע שאתם אוהבים אותי. לכן, כשאדם פוגע בחברו, הוא גם פוגע במקום. כי נשים יקרות, אבינו שבשמיים הוא אבא, אז אנחנו הילדים שלו. ואם הוא מלך, אנחנו גם, אנחנו עבדים שלו. אנחנו נתינים שלו. ומלך אוהב את הנתינים שלו. נמשיך ונסתכל, נשים יקרות. וכתוב, ובכל חטא שאדם חוטא כלפי חברו, הוא מכשול אבון אף בינו למקום. וכל זמן שאינו מפייס חברו ומרצהו, אף בשמיים אין נמחה לו. זאת אומרת, אנשים, אני אגיד לכם מה קורה. היצר הרע אומר לנו, אל תשימי לב. אז לא עלינו, הוציאו לשון הרע הזה, או דיברו על זה נשים יקרות, ואמרו, טוב, נו, בלאו הכי כבר עבר זמן, כבר לא יזכור, ואנשים לא יזכרו, לא מבקש מחילה. אבל שתדעו שזה לא נמחל בשמיים. אני אסביר לכם למה. כי ברגע שמוציא אדם לשון הרע על אדם, או מוציא דיבתו רע על אדם, הקדוש ברוך הוא אומר, אני עליו מלמעלה, ואומר לשטן, אתה עליו מלמטה. נשים יקרות זה מאוד חמור, המילים שאנחנו מוציאות מהפה זה חמור. למה? למה כתוב פה, המרבה לסלוח? כי האדם יש לו נשמה שהיא אינסופית. ואנחנו בצלם אלוקים נבראנו. זאת אומרת, יש לנו יכולת לעשות טוב עד אינסוף, וגם יכולת לעשות לא טוב גם עד אינסוף. כשאנחנו עושים טוב, אנחנו גורמים לתיקונים בכל העולמות. אנחנו פשוט לא רואים את זה, ואתה רואים את זה רק שיוצאים מפה. בכל העולמות אנחנו עושים תיקונים.
כשאנחנו לא עלינו עושים דבר לא טוב, אנחנו רואים לקלקול לא רק בעולם הזה, בכל העולמות נעשה קלקול. אתם זוכרים שדיברנו על הספר של האדם, ואז אמרנו, דיברנו על השם של האדם, ואיך יכול, ואז הוא מתחיל להתמלא, דוגמה, אם אדם, אם אישה קוראים לה אסתר, אז האלף, אלף למד פי, ואז הסמך, סמך ממך, מתחיל למלא, ואז כשאנחנו עושים עבירות, מתחילים האותיות להימחק, מתוך הספר של האדם עצמו, כשדיברנו על המשמעות של שם האדם. נשים יקרות, לכן זה כל כך חמור מה שאנחנו מוציאים מהטבע, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו רק דברי קדושה ולצורך החיות שלנו, שחס וחלילה לא נקפיד על אף אחד, כי כל תדעו לכם במידה שאדם מודד לאחרים מודדים לו. אתם יודעים, כתוב ברחמיו על כל מעשיו, טוב השם לכל ברחמיו על כל מעשיו. מספרים על רבי יהודה הנשיא, רבינו הקדוש, זה כתוב בגמרא, שיום אחד נשים יקרות בא אליו עגל, והעגל עמד לשחיטה והתחיל לשים את הראש שלו על הברך של רבי יהודה הנשיא. כאילו מבקש רחמים, יודע שהוא הולך לשחיטה. אמר לו רבי יהודה הנשיא, זיל, לכך נוצרת. אמר לו, בשביל זה נבראת בעולם לשחיטה. אמר הקדוש ברוך הוא, במידה שנהגת בו, אנהג בך, כי זה מידת דין, במקום לרחם עליו, ללטף אותו, להגיד איזה מילה טובה, נהגת במידת הדין. הוא באמת לקח מוצר, אבל תראו לכם איך הקדוש ברוך הוא מקפיד. לכן הקדוש ברוך הוא נגע בו באבנים בכליות. וכשרבי יהודה הנשיא היה הולך לעשות את צרכיו, נשים יקרות, היה צועק, שכולם, עד כן ניקח שכולם היו שומעים, מה עשה, מה עשה השרת של רבי יהודה הנשיא? היה מביא אוכל לסוסים כשרבי יהודה הנשיא היה הולך לעשות פיפי. למה? כי הסוסים כשהם אוכלים הם משמיעים רעש, שלא ישמעו את הצעקות של רבי יהודה הנשיא. אחר כך מסופר שהעוזרת בבית של רבי יהודה הנשיא הייתה מטטה את הבית וראתה עכברים קטנים. שאלה אותו מה לעשות, אמר רבי יהודה הנשיא ורחמיו על כל מעשיו. איך שאמר את זה נגמר הדין עליו. ריפא אותו הקדוש ברוך הוא, איך שאמר, אמר היה לך מידת רחמים, נהגת במידת הרחמים. מה זאת אומרת? כי נפתח הצינור, כמו שלמדנו את תומר דבורה. זאת אומרת, אם הפעלנו מידת רחמים, צינור של חסד נפתח על כל העולם. צינור, אז הוא, כמובן שהשפע הזה גם בא עלינו. לכן במידה שמודד אדם לחברו, ככה מודדים לו. במידה שמודדים, ככה נמדד לנו. נחשים יקרות. והרי כתוב, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. לכן נשים יקרות, חשוב שנזכור שאנחנו בסייעתא דשמיא. נמחל אחת לשנייה, נסלח אחד לשני, נגיד לקדוש ברוך הוא שאנחנו מוכלים וסלחלים לכל עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא ינהג מאיתנו באותה מידה והפוך את הצדק לצדקה, כמו שאנחנו ננהג לפנים משורת הדין עם כל עם ישראל, ככה ינהג בנו הקדוש ברוך הוא, ואז יעשה כפרה לכל עם ישראל, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו, בעזרת השם בסייעתא דשמיא במהרה בימינו אמן. נשים יקרות, שבעזרת השם נזכה לביאת המשיח במהרה בימינו אמן, שנזכה לעלייה ומזכור לטוב, לעולם יתרד היום יחבר ומדע על הלכה יחיד ברבים, הלכה כרבים. חזק וברוך.